אני אולי אסביר מה אני עושה עם הכותרת המשונה הזאת שבחרתי לעצמי, שקוראים לה עוצרת חינוך. לקח לי הרבה זמן להגיע לזה ולהבין בעצם מה התפקיד שלי בתור מי שמנהלת קבוצת חינוך, שעובדת היום עם ילדים מגיל 5 עד סוף כיתה י"ב, עד גיל 18. והבנתי שבעצם מה שאני עושה, אני לא מנהלת, בעצם התפקיד שלי הוא לייצר שיתופי פעולה בין הצוותים, ההורים, הילדים בכל אחד מבתי הספר שלנו, יש לנו 8 בתי ספר כאלה, כשהמרחב החינוכי הוא בעצם מרחב של יצירה, והוא מרחב פרפורמטיבי. זאת אומרת, הוא יושב גם על collaboration וגם על performance. כשאת הטרמינולוגיה, אני מגיעה מהרקע שלי הפרטי, אני בהכשרתי מגיעה מתחום של אקדמית מאומנות. אני באנקורי כבר די הרבה שנים, ולפני אנקורי שימשתי כמרצה באוניברסיטה של ניו יורק, גם לתואר ראשון וגם לתואר שני, כשהדיון היה תמיד אומנות וביקורת אומנות, גם מעשי וגם תיאוריה. והדברים שאני עוסקת בהם בעצם נמצאים בתוך החיבורים האלה בין תיאוריה לפרקטיקה. אז מתודות בעצם שבמהות שלהן מגיעות מעולם של אומנות, יכולות לעבור מאוד בקלות לתוך התחום של חינוך. לא המצאתי את זה. בהשראה יש שם את ג'וזף בויס, אומן גרמני, שבעצם מדבר על חינוך בתור האומנות המשמעותית לא ביותר. זה לקח זמן להרגיל מערכת ומנגנון שעובד עם משרד החינוך, עם הרשויות המוניציפליות, בהתאם לכל הכללים, ועדים, וכל האופרציה הזאת שנמצאת, להתאים אותה בעצם לייצר משהו שיכול להיות מקום שהוא נמצא בהשתנות, בתנועה, ובעבודה עם אנשים ויחד עם אנשים, והוא לא מקובע לתוך התבניות. שזה בעיקר מה שקורה לתוך מערכות החינוך, לא רק בארץ, אלא גם בעולם. יש איזה מערכות חינוך עם דבר כזה שתמיד יודע מה הוא עושה, הוא יודע ועושה אותו 20 שנה מראש, הוא משכפל את עצמו, הוא מגדיל את עצמו, והוא בעצם ברוב המקרים, מכל מיני סיבות, נמצא בתוך עולמות של מהפכה תעשייתית. רק שאנחנו מן הסתם כבר לא שם הרבה מאוד שנים, ואנחנו היום מדברים כשאנחנו בעיצומה של מלחמה, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים להמציא את עצמנו כל יום מחדש. וככל שהמערכת גדולה יותר, יש לה יותר בירוקרטיה, יש לה יותר רגולציה, שזה אחד הדברים המרכזיים שאנחנו כרגע חווים בשנים האחרונות. אני חושבת שמאז הכניסה דווקא של אינטרנט וטכנולוגיה ופס רחב, היכולת הרגולטורית של הרשויות היא מאוד מאוד גבוהה, ומה שהיא עושה כתוצאה מזה, היא מצמצמת מאוד את חופש הפעולה שיש למנהל בית הספר, למורה שנכנסת לכיתה, למחנך שנכנס לכיתה, והכל מאוד מאוד ספור ורגולטורי. זה כמובן מסרס יצירתיות, לא מאפשר לאנשים האלה להביא את עצמם, ויחד עם אוסף הדברים המורכבים האחרים שיש בתוך מערכת החינוך, גורם לזה שאנחנו מאבדים את האנשים הכי טובים. כמו מערכת החינוך, שוב, לא בארץ, בעולם מאבדת את האנשים הטובים ביותר שיכולים להיות לה, כי היא כל הזמן סוגרת ומכניסה את כולם לתלם בתוך איזה משהו מאוד מקובע. היא לא עושה את זה בגלל משהו רע, אלא בגלל שיש רצון של המערכות האלה להיות, הן מאוד מונוליטיות, והן רוצות לשלוט בהכל. מן הסתם חינוך זה אחד הדברים המרכזיים מנהלים אותנו גם בשוטף ביום-יום כהורים, והיכולת שלנו, ה-well-being שלנו תלוי ב-well-being של הילדים שלנו, אבל גם פוליטית. ולכן מנגנונים פחות מעוניינים לייצר את המרחב הפתוח. באופן די אבסורדי או פרדוקסלי, מאז 7 באוקטובר, באנקורי, אני חווה חופש פעולה או יכולת לעבוד עם אנשים מדהימים וטובים מאוד. יש משהו שקרה כתוצאה דווקא מהמלחמה ומהדברים הבעייתיים שהתנהלו סביבנו,
שאפשר לנו כמערכת דווקא לדייק את עצמנו מאוד, ולדעת לתת מענים אחרים. יש לנו את החופש לעבוד בתוך בתי ספר מאוד מאוד קטנים של 100 עד 250 ילדים, עם צוותים מאוד קטנים, ולתת המון המון חופש פעולה למורים ולמורות שלנו. שמאז האסון של ה7 באוקטובר, אפשר לראות יותר ויותר אנשי צוות, שדווקא ברור לנו יותר מי אנחנו, מה המטרות שלנו, מה התפקיד שלנו כאנשי חינוך, ואיך אנחנו יודעים ויודעות לשאול שאלות שמאפשרות חופש פעולה, חשיבה, ביקורת והתפתחות אישית של כל אחד ואחד מהאנשי